נציב יום, תריק בת עדנה. תזכה להיריון תקין מעובר בריא ושלם, מהרה אמן. מהות השבת והשמחה בה, חלק טוז. מעלת השמחה והחדווה במוצאי שבת המלכה. גדולה ועצומה מאוד. משום כך, תקנו חכמים זיכרונם לברכה לעשות במוצאי שבת דברים המרבים שמחה וחדווה בשעה זו. והפוסקים כתבו כמה טעמים נפלאים לחשיבות הגדולה של שמחה במוצאי שבתות. שההשפעה וההשלכות יהיו על כל ימות השבוע כולן, הן על פי הנגלה והן על פי הסוד. טעם ראשון, כדי ללוות את השבת מתוך שמחה וחדווה, כדרך שמלווים את המלך בשמחה ושירים. וזה כבודו של המלך, כמו שכתב, בסידור רש"י, סימן תתל"ו, שמנהג יפה לשיר ולזמר במוצאי שבתות. משל למה הדבר דומה? לבני מדינה מלווים את המלך היוצא ממדינתם בשירים, בכינורות ובנבלים. כך עם ישראל מלווים את השבת בשמחה ובשירים. וכן כתב על האור זרוע בלכוד שבת בשם תשובות הגאונים בסימן צדיקי, בוודאי מנהג טוב וכשר שמכבדים את השבת ביציאתה כבני אדם המלווים את המלך בשמחה ובשירים. הוא מביא עוד בשם רבנו תם שהיה אומר שמצא באגודה שזה משל לחלה שביום חופתה מלווים אותה בשירות וזמירות והשבת נקראת כלה ומלכה לכן יש ללוותה ביציאתה מתוך שירות ותשבחות לשם יתברך וזה כבודה של השבת וכן כתב בספר תולעת יעקב שבכך אדם מראה שקשה לו הפרידה מן השבת וזוהי בעצם פרידה מהמלך העליון. השבת נקראת, כלה ומלכה. וכן כתבו חכמים זיכרונם לברכה במדרש. אמר הקדוש ברוך הוא, בואו ואמרו שירה, פנים חדשות באו לכאן. משום כך יש להכניסה בשירות ותשבחות, וכך גם ללוותה, וכן נהגו. עד כאן דבריהם. משום כך מנגנים את הפסוק, והוא רחום לפני תפילת ערבית באריכות נועם. ויש שנהגו לזמר את המזמור למנצח בנגינות, ויש הנוהגים לזמר את המזמור לדוד, ברוך אדוני צורי, המלמד ידי לקרב. וכתב השל"ה הקדוש מסכת שבת אות נ"ד, משום כך צריך לומר את סדר ההבדלה בניגון טוב ויפה כדי ללוות את המלך בשמחה ובשירים. ואוסיף שלכן צריך לעשות הבדלה בעמידה, אף על פי שבדרך כלל יש לשבת בברכות, ובפרט כאשר האדם מוציא את חברו ידי חובה, כמובן בשולחן ערוך, אור החיים סימן תרצו. וזאת מפני שהדרך ללוות את המלך הוא בעמידה, ולכן יש לערוך את ההבדלה בשמחה ובשירה, שבכך אנו מלווים את המלך מתוך שמחה ושירה, וזה כבודו של מלך. ריבו של הרמב"ן, הרי בן יקר, באר שיום השבת דומה לחלה, שאם יניחו בני החופה במוצאי שבת, יהיה לה עוגמת נפש. לכן באים ומשוררים לפניה במוצאי שבת. וזה הטעם שתיקנו חכמים זיכרונם לברכה, לאכול במוצאי שבת, סעודת מלווה מלכה, כמו שנפסק בשולחן ערוך, אור החיים סימן שין, וזאת כדי ללוות את המלך ולכבדו בשעת צאתו, כמו שכתב רש"י בשבת ק"ט, ומשום כך יש לשמוח ביותר בסעודת מלווה מלכה, כדי ללוות את השבת מתוך שירים ושמחה. וכתבו הפרישה בסימן ש'; בלבוש בסימן ש'; בבן איש חי פרשת ויצא, סעיף כ"ו, במטה משה, חלק ד', סימן תק"י"ב. בקיצור, שולחן ערוך, סימן צד"ו, סעיף י"ב, שיש להרבות במלווה מלכה בשירות ותשבחות, וזאת כדי ללוות שבת המלכה מתוך שירים ושמחה. בשולחן הטהור, דף ע"ו, כתב הרב הקדוש רבי אהרן רטה, זכותו תגן עלינו, שהעיקר סעודת מלווה מלכה היא כדי להיות בשמחה וללוות את שבת המלכה והנפש יתרה מתוך שמחה, ולשיר ולזמר שירות ותשבחות לפני השם. והוסיף עוד בעל השומר אמונים. זכותו תגן עלינו אמן, בנחלת אהרון חלק ב' עוד קוף, שסעודת מלווה מלכה ללא שירים ותשבחות וזמירות, כמעט ואין לה ערך כלל. בצדיקים היו מתבטאים ואומרים שבמוצאי שבת יש יותר שירים וזמירות אפילו מאשר בשבת עצמה. וזאת משום שבמוצאי שבת יש הערה של אליהו הנביא שיבוא ויבשר את הגאולה במהרה בימינו אמן. והנה כתבו חכמים זיכרונם לברכה שבגאולה עתידה עתידים כל הקורבנות להתבטל ויישאר רק קורבן תודה ולכן בסעודת מלווה מלכה יש להרבות בשירות ותשבחות יותר מכל השבת. וצדיקים היו אומרים, את הטעם שיש להרבות בשירות ותשבחות לשם בסעודת מלווה מלכה, משום שהסעודה הזו כנגד דוד המלך עליו השלום, שהוא נקרא נעים זמירות ישראל, שחיבר ספר התהילים כולו שירות ותשבחות לשם יתברך. משום כך במוצאי שבת יש עניין גדול יותר לשיר ולזמר לשם יתברך אפילו יותר מהשבת עצמה. ועל ידי כך אדם זוכה לשפע גדול ככל שירבה לשיר ולשבח במוצאי שבת כך הוא ממשיך את קדושת ושמחת השבת לשבוע כולו וזוכה להמשיך שפע וברכה לכל השבוע כולו בעל האור פני משה, אותו תגן עלינו, היה אומר שישנה סגולה גדולה. השאיר את הפיוט איש חסיד היה בסעודת מלווה מלכה, וזה סגולה לבני חיה ומזונה. כלומר, על ידו זוכה האדם להיפקד בבנים, ולהמשיך שפע של פרנסה לכל השבוע, ולזכות לאריכות ימים ושנים טובות. וכך היה מורה לכל מי שהיה בא אליו, וצריך להיבשע באחד משלושת הדברים הללו, שיקבל על עצמו לשיר את הפיוט איש חסיד היה בכל מוצאי שבת, בסעודת מלווה מלכה, ובזכות זה ייבשע. והרב הקדוש רבי יחזקאל משינובה, זכותו תגן עלינו אמן, אמר על מעלת הזמר איש חסיד היה, ששרים אותו דווקא במוצאי שבת, אף על פי שישנם סיפורים ומעשיות רבות על גדולתו הנשגבה והעצומה של אליהו הנביא זכור לטוב, מפני שבסיפור הזה רואים את מסירות נפשו של אליהו הנביא לעם ישראל עד שמכר עצמו לגוי ומסר את נפשו רק כדי לתמוך באיש חסיד וירא שמיים. ומכאן יש ללמוד כמה צריך כל אדם למסור נפשו בעד כל איש מישראל? משום כך, מעלתו של השיר הזה גדולה ונשגבה עד למאוד. כתב בעל אבקת רוחל, עמוד קצ"ח, שעל סעודת מלווה מלכה נאמר הפסוק, זה עדני ואבשע. כלומר, שדוד המלך אומר לאדם, אכול את סעודתי, ואני אהיה לך למגן וצדנה ולישועה בכל מה שאתה צריך. סעדני, תעשה את הסעודה שלי, אומר דוד המלך, וימשח ואני אושיע אותך בזכות זה. מקובל מהבעל שם טוב, זכותו תגן עלינו אמן. שאמר שכל אדם הזקוק לישועה גדולה, ידליק ארבע נרות בתוך סעודת מלווה מלכה לכבוד דוד המלך עליו השלום וישמח את עצמו בסעודה זאת וישיר ויזמר בסעודת מלווה מלכה לכבוד דוד המלך ולאחר מכן יבקש ויאמר ריבונו של עולם אנא הושעני בזכות דוד המלך עליו השלום ומובטח לו שייבשע בכל מה שצריך, ורבים עשו זאת ונושעו בישועות גדולות. אפשר לבאר שמשום כך רבי אבהו הידר לאכול את הכליות של העגל בכל מוצאי שבת, משום שאין שמחה אלא בבשר, שהאכילה הזו מביאה לידי שמחה. כמו שכתבו החכמים זיכרונם רחם בפסחים, כ"ט ולכן הידר רבי אבהו לאכול דווקא בשר כדי לשמוח בסעודת מלווה מלכה ובכדי ללוות את השבת מתוך שמחה וחדווה וכך פסק בשולחן ערוך הרב סימן ש' סעיף ג' וטוב לבשל בשר או דבר אחר לכבוד סעודה זו וכן כתב שם המגן אברהם כי יש עניין מיוחד לשמוח דווקא בסעודת מלווה מלכה, כמו שכתב האליהו זוטה, סימן שין, בהיעדר לאכול מין מאכל שתאה ואליו ביותר, אפילו שהוא ביוקר. וכתב במחצית השקל, בסימן שין, שמשום כך יש להדליק את הנרות במוצאי שבת, כמו בערב שבת. וכן כתב על הכף החיים פלאג'י, סימן ל"א עוד ס', שבמוצאי שבת יש להדיג נר נוסף מימות החול. וזאת משום שריבוי האורה, על ידי נרות, מביא שמחה לאדם, כמו שכתבו המפרשים. כל זאת, מפני שישנו חיוב מיוחד של שמחה בסעודת מלווה מלכה. כדי ללוות את השבת מתוך שמחה. כתב הארי זיכרונו לחיה עולם הבא בספר פרי עץ חיים, שער י"ח פרק י"ז. סעודת מלווה מלכה מצלת את האדם מחיבוט הקבר, כי עבר אחד יש באדם ונזקו שמו, ואינו נהנה אלא כשיוכל במוצאי שבת ללוותה. וכן כתב הבית יוסף בסימן שין, בשם שיבולי לקט, סימן קל, ומקורו בדברי חכמים זיכרונם רחב, במדרש רבה בראשית, פרק כ"ח עוד ג'. וכן באר העלייה רבה, לטעם שעצם לוז נשארת לעולם, מפני שעצם זו לא נהנתה מחטא אדם הראשון כשאכל מעץ הדעת, כי היא נהנית רק מאכילתו של האדם במוצאי שבת. באדם הראשון אכל מעץ הדעת בערב שבת, בסנהדרין ל"ח. בעצם זו לא נהנתה כלל מאכילה זו, ולכן לא נגזר על עצם זו גזירת המיטה שנגזרה בחטאו של אדם הראשון. ואפשר לבאר שזה הטעם שעל ידי שהאדם אוכל את סעודת מלווה מלכה מתוך שמחה וחדווה, הוא זוכה לכל הישועות שהוא זקוק. מפני שכל חסרונות האדם, מקורם בחטאו של אדם הראשון כנודע. ולכן על ידי שאדם מזין ומשביע עצם זו שלא אכלה מעץ הדעת, זוכה לשמחה ונחת בכל ענייניו. מכיוון שכל השתלשלות, העצבות והצער מחטאו של אדם הראשון כאן נודע. לכן, ככל שירבה אדם יותר בשמחה וחדווה ושירות ותשבחות בסעודת מלווה מלכה, כך יזכה יותר לאורה גדול. והנה עצם הנסקוי, שממנה יקום הגוף בתחיית המתים, כמו שכתבו החכמים זיכרונם ברכה, היא ניזונת רק מסעודת מלווה מלכה, אשר בה מאירה הערת אליהו הנביא זכור לטוב, ולכן על ידי שיקפיד האדם על סעודת מלווה מלכה. ככל שירבה אדם לשיר ולזמר בסעודה, יזכה לאורו הגדול של אליהו הנביא בהתאם, ויזכה לקום בתחיית המתים. זה טעם ראשון. טעם שני, שתקנו חכמים זיכרונם לברכה להרבות בענייני שמחה במוצאי שבת, כדי לשמח את הנפש העצובה, להיפרד מעימן שמאי תרא, וכדי לשמח את האדם שעצוב שהמלך נפרד ממנו וקשה פרידה, משום כך צריך לשמח נפשו ולהשיבה בריח טוב וביין. הרב חגיז, באללה המצוות ל"א. או משום כך, תקנו חכמים זיכרונם וברכה לעשות כל מיני דברים משמחים את הלב במוצאי שבת. כמו שכתב הזוהר הקדוש, שיש להריח את ההדסים במוצאי שבת, כי על ידי כך הנפש והרוח העצובים מהפרידה של הנשמה יתרה, שהייתה עמהם שבת. על ידי הריח הטוב של ההדס, הם שמחים ונמתקים מדינים. כן כתב בספר הפרדס לרש"י, עמוד כ"ו, שהטעם שתקנו הראשונים להריח בסמים בשעת הבדלה, כדי שיהיה זיכרון שבת בליבו, ויהיה שמח אף בצאתו. כך כתב הרמב״ם ברכות שבת, פרק כ"ט, הלכה כ"ו. הטעם שמריחים ושמים שבת במוצאי שבת, כדי לשמח את הנפש שדואגת ומצטערת במוצאי שבת. אכן משמחים אותה בריח הטוב של הפסמים. וצדיקים רבים היו עושים כל מיני עניינים של שמחה וחדווה בעת ההבדלה, כדי לשמוח בשעת ההבדלה ולערוך את ההבדלה מתוך שמחה של מצווה. ואמרו, זה סימן טוב לכל השבוע. הטעם השלישי, שנהגו להרבות בענייני שמחה במוצאי שבת, הוא על פי מה שכתב הארי זיכרונו לחיי העולם הבא, שכל עבודת האדם במוצאי שבת, להמשיך את קדושת השבת לימות החול, ולהמשיך את הברכה של השבת, שהיא מקור הברכה לשבוע כולו. לכן, כל הפעולות במוצאי שבת, להמשכת הקדושה של השבת לימות החול. ועל אמירת מזמור ויהי נועם, יושב בסתר, נמשכת רוחניות של קדושת השבת לתפילות של יום חול. ועל ידי סעודת מלווה מלכה, נמשכת קדושת השבת לסעודות ימות החול. משום כך, יש לערוך את ההבדלה וסעודת מלווה מלכה מתוך שמחה וחדווה רבה. כי עיקר קדושת השבת היא השמחה של השבת, הנובעת מקדושתה העצומה של השבת, אשר אין בה שליטת מזיקים וקליפות השולטים בימות החול, שמהם נובעת העצבות שיש בימות החול. כמו שכתב הזוהר הקדוש, שהשבת מסמלת את השמחה והחדווה, וימות החול מסמלים את העצבות והיגון, כיוון שהיא ניקתה מהקליפות הנאחזות בימות החול, וצריך להמשיך את שמחת וקדושת השבת לימות החול. לכן במוצאי שבת, שבו עיקר עבודת האדם להמשיך את קדושת השבת לכל ימות החול, עליו לשמוח ביותר, ולהמתיק את העצבות והיגון הנאחזים בימות החול, ואת כל הדינים והגבורות שיש בימות החול. כי בימות החול קשה מאוד להמתיק את הדינים, כי זה זמן שליטת הקליפות. אבל במוצאי שבת, שעדיין שורה הערה של שבת, ניתן בקלות להמשיך את אור הקדושה של השבת לימות החול, ובכך ממתיקים ממילא את כל הדינים הנאחזים בימות החול, שמונעים מן האדם לעבוד את הבורא במשך ימות החול. לכן, יש להרבות בכל ענייני שמחה במוצאי שבת, ועל ידי כך להמשיך את הארת הקדושה של השבת והשמחה לכל השבוע. מכיוון ששעות אלו הינן מצד אחד זמן של ימות החול, שבהן שולטות הקליפות, אבל מצד שני מאירה עדיין קדושת שבת עד חצות לילה, לכן ניכרת בהן ביותר הארת קדושת שבת בתוך ימות החול, כמו שיהיה לעתיד לבוא, כי מוצאי שבת זה כבר יום ראשון. אבל בכל אופן, הארת השבת חזקה עד חצות, ולכן מי שמרבה בשמחה ובסעודה יכול להמשיך את השמחה והקדושה לימות החול. ולכן צריך לשורר ולשבח לשם יתברך, ובכך גורמים להמשיך את הקדושה ואת השמחה לימות השבוע. ממתיקים את העצבות והיגון ונמתקים הדינים וזוכים לישועות. ברוחניות ובגשמיות. כתב בספר רמזי השבת. בספרים הקדושים כתוב, מי שבשמחה ובחדווה ביציאת השבת, ומלווה את השבת בשירה וזמרה, מובטח לו שיהיה לו כל ימות השבוע ששון ושמחה. וככה יהיה לו עוז וחדווה תמיד. והרמז לכך, שבת ראשי תיבות, תשמח במוצאי שבת. תשמח במלווה שבת. שמחה בצאתו תהיה. תצליח בכל שבוע. תזכה בפרנסה שפע. כל אלה ראשי תיבות שבת. מעשה היה עם הרב הקדוש, רבי יהושע השיל מאפתא. זכותו תגן עלינו אמן, שכיהן כאב בית דין בעיר מז'יבוז, והיה ביתו סמוך ממש לבית המדרש. פעם, כשאכלו בני העיר סעודת מלווה מלכה, שרו ורקדו בקול גדול עד שבקעה הארץ מכולם, כששמע הרב הקדוש את הרעש הגדול הזה, הלך לשם לבקש מהם לא להפריע למנוחתו. כששמעו האנשים כל פסיעותיו, יראו ממנו ונשמטו כולם והלכו. וכשבא הרבה, לא מצא שם אף אחד. וכשבא לביתו, הגיע דוד המלך לקראתו, ושאל אותו, מדוע הפרת את שמחתי? תכף קרא הרבי למשמשו, וציווה לקרוא לכולם שיגמרו צעודת מלווה מלכה, כאשר החלו לעשות, ולא יגרעו ממנו מאומה כרצונם הטוב. כאשר באו כולם, הלך הרב הקדוש בעצמו ושמח עמהם, רקד וזימר עמהם זמן רב, שהוא מחזק ומזרז אותם. לשמוח בשמחה רבה. ואמר להם, תדעו, דוד המלך היה אצלי, ואמר לי, כאשר רקדתם ושמחתם במלווה מלכה, גרמתם שמחה גדולה ועצומה במרום, בכל פמלייה של מעלה שמחו אתכם. לכן תיזהרו לשמוח תמיד בסעודת מלווה מלכה, כי שמחה זו עושה שעשועים גדולים בשמיים, ומעלתה גדולה עד מאוד. על פי זה מבואר מדוע כתבו חכמים זיכרונם לברכה, שכל האוכל סעודת מלווה מלכה, יזכה לקום בתחיית המתים, כי מסעודה זו נהנית עצם הלוז, שממנה יקום הגוף לתחייה. זאת על פי מה שכתב הזוהר הקדוש, שכפי שהאדם כיבד את השבת ושמח בה, כך יזכה לשמוח לעתיד לבוא. ואז היא תהיה השלמות של השמחה. והנה עיקר השמחה והכבוד של שבת, כאשר מלווים את השבת מתוך שמחה, שבזה מראה האדם את שלמות שמחת ליבו עם השבת. ובזכות שאדם מלווה תמיד את שבת המלכה מתוך שמחה, יזכה לקום בתחיית המתים ולשמוח עם המלך לעתיד לבוא. בשמחה גדולה שתהיה, השם יזקנו, אמן. עד כאן בינתיים.